ברוכה הבאה. אני מזמינה אותך לקחת נשימה עמוקה. אם זה נוח, אז לעצום עיניים ולהתמסר לכמה רגעים של חיבור לעצמך ולעסק שלך. בהקלטה הזו תשמעי affirmations, או בעברית הצהרות חיוביות לעצמאיות, הצהרות שיזכירו לך מי את, למה את כאן, וכמה עוצמה יש בך כבר עכשיו. כל הצהרה תשמע פעמיים. בפעם הראשונה תוכלי להקשיב. בפעם השנייה לתת למילים להדהד בתוכך. ובפעם השלישית אני מזמינה אותך לחזור על ההצהרה בקול אם את יכולה, או פשוט להגיד אותה בלב. מוכנה? בואי נתחיל. אני מאמינה בעצמי ובדרך שלי. אני מאמינה בעצמי ובדרך שלי. העסק שלי נבנה מתוך שליחות אמיתית. העסק שלי נבנה מתוך שליחות אמיתית. כל יום אני גדלה ומתפתחת כבעלת עסק. כל יום אני גדלה ומתפתחת כבעלת עסק. אני ראויה להצלחה. אני ראויה להצלחה. אני מביאה ערך אמיתי לעולם. אני מביאה ערך אמיתי לעולם. אני גאה בעסק שלי ובמה שהוא מייצג. אני גאה בעסק שלי ובמה שהוא מייצג. אני מתקדמת בקצב המדויק לי. אני מתקדמת בקצב המדויק לי. יש לי את כל מה שצריך כדי להצליח. יש לי את כל מה שצריך כדי להצליח. שפע זורם לעסק שלי בקלות ובשמחה. שפע זורם לעסק שלי בקלות ובשמחה. אני פתוחה לקבל כסף באהבה. אני פתוחה לקבל כסף באהבה. אני סומכת על השפע שיגיע בדיוק בזמן. אני סומכת על השפע שיגיע בדיוק בזמן. אני מאפשרת לעצמי להרוויח יותר. אני מאפשרת לעצמי להרוויח יותר. אני יודעת לנהל את הכסף שלי בחוכמה. אני יודעת לנהל את הכסף שלי בחוכמה. אני יכולה לשגשג כלכלית תוך נאמנות לערכים שלי. אני יכולה לשגשג כלכלית תוך נאמנות לערכים שלי. הלקוחות שלי מוצאים אותי בקלות. הלקוחות שלי מוצאים אותי בקלות. אני מושכת לקוחות מדויקים עבורי. אני מושכת לקוחות מדויקים עבורי. השיווק שלי אותנטי ומייצג את הערך שאני נותנת. השיווק שלי אותנטי ומייצג את הערך שאני נותנת. אני יודעת לדבר את הערך שלי החוצה.
אני יודעת לדבר את הערך שלי החוצה. כל מי שצריך אותי יגיע אליי בזמן הנכון. כל מי שצריך אותי יגיע אליי בזמן הנכון. אני מאירה את הדרך עבור הלקוחות שלי. אני מאירה את הדרך עבור הלקוחות שלי. אני סומכת על הדרך שבה העסק מתרחב. אני סומכת על הדרך שבה העסק מתרחב. אני לא לבד, היקום פועל איתי. אני לא לבד, היקום פועל איתי. אני יודעת לקחת הפסקה כשצריך. אני יודעת לקחת הפסקה כשצריך. גם מנוחה היא חלק מההצלחה. גם מנוחה היא חלק מההצלחה. אני מאפשרת לעצמי לעבוד בקצב שמדויק לי. אני מאפשרת לעצמי לעבוד בקצב שמדויק לי. אני יודעת מתי לשחרר שליטה. אני יודעת מתי לשחרר שליטה. אני לא מפחדת להיכשל. כל כישלון הוא שיעור. אני לא מפחדת להיכשל. כל כישלון הוא שיעור. אני בוחרת לראות בכל אתגר הזדמנות לצמיחה. אני בוחרת לראות בכל אתגר הזדמנות לצמיחה. אני מתמודדת עם אתגרים ברוגע. אני מתמודדת עם אתגרים ברוגע. כל יום אני לומדת להיות בעלת עסק טובה יותר. כל יום אני לומדת להיות בעלת עסק טובה יותר. אני מתרגשת מהעסק שלי כל בוקר מחדש. אני מתרגשת מהעסק שלי כל בוקר מחדש. אני עושה שינוי אמיתי בעולם. אני עושה שינוי אמיתי בעולם. השליחות שלי חשובה. השליחות שלי חשובה. אני מאפשרת לעצמי לחלום בגדול. אני מאפשרת לעצמי לחלום בגדול. אני השראה לאחרים פשוט מעצם קיומי. אני השראה לאחרים פשוט מעצם קיומי. אני יוצרת את העסק שלי מתוך אהבה וחופש. אני יוצרת את העסק שלי מתוך אהבה וחופש. וסיימנו. את מוזמנת לקחת נשימה עמוקה ולהודות על המתנה המופלאה שנתת לעצמך. רגע של נוכחות, חיזוק ואהבה לעשייה שלך. וזה לא מובן מאליו. כל פעם שאת בוחרת להאמין בעצמך, לשוב פנימה ולהיזכר בעוצמה שלך, את מטפחת את העסק שלך מבפנים. תוכלי לחזור להקלטה הזו בכל פעם שתרצי חיזוק, עידוד או פשוט רגע של חיבור לעצמך. תודה שהיית כאן.